טוב, זה ירדן מ-2024. לא העליתי לערוץ הזה מאז 2020. רצפת הסרטונים המצליחים, כמובן, כמובן. הרבה השתנה מאז, גם בחיים שלי, גם בעולם כולו. זה לא אותו ירדן של 2020, זה בטוח. כאילו, יום יפה היום, פה בחיפה השמשית. כן, ערוץ אפילו. כי זה היה בתקופה שכולנו היינו אוהבים יוטיוב. היום אף אחד כמעט לא מעלה לשם סרטונים בכלל כיוטיובר פרטי. לא משנה. אני לא יודע אם עוד יש קהילת יוטיוב בארץ, אין לי מושג. היה מאוד מעניין שהיו את השנים האלה של פעילות בערוץ הזה. מה אני יכול להגיד? יום יפה. עולם מוזר, הרבה דברים לא טובים קרו במדינה בשנה האחרונה, גם כמה דברים טובים, לא יודע. התגעגעתי האמת, אני לא חוזר לעלות סרטונים כמובן, אלא אם כן זה סתם משהו רנדומלי, אבל סתם דש מ-2024. אם מישהו יכול לחזור בזמן, זה יהיה נפלא. או, בול הגיע האוטובוס שלי אחרי שנהגתי, פעם ראשונה בלי מלווה. וואלה, שיהיה יום טוב ונפלא לכולם.